ראש הממשלה הבא. אתה יודע מי זה דודו פרץ? אני יכול להגיד שזה בטח איזה זמר מזרחי. זכה באיש הנחשק של תנאי פלוס, מה שקורה. דודו פרץ. דומה רותם סלע, דבר ראשון. רותם סלע בלי שיער. משחק אותה אף. נכון, שמעתי שיש לו מלא כסף. ילד תל אביבי, מצפון תל אביב. כן, חמוד. בחור צעיר מרקע טוב. הוא כאילו... זה מה שהוא... לא יודעת, לפי מה שאני... אני בחור צעיר מרקע טוב. לא, אבל... מדהים לחץ דם. תה ירוק? קפה. קפה מוריד לחץ דם, קפה, מלח... נשמע כמו כל הדברים שמעלים לחץ דם. לא, לחץ דם, את צודקת. זה מעלה לחץ דם. נכון, את צודקת, לי יש לך לחץ דם נמוך, נכון, וזה כל הדברים שמעלים. כן. אז איך להוריד, אני לא יודעת, יש לי את הבעיה. לעשות ספורט, לעשות ספורט. זה מוריד לחץ דם? כן. בא לי להגיד אוכלי משהו מתוק, אבל לא יודעת אם זה קשור ללחץ דם. ג'וינט טוב. כן. לגמרי. מסאז'. נשימה ארוכה. נרגע. סיים את הרגליים באוויר ככה על זה, ואז... מים קרים? כוס וויסקי. כוס וויסקי. סקס. יכול להיות.